האם התמנון האיראני יגיע גם לסודן? בשקט בשקט השליט הצבאי שם שהוביל בעבר את הנורמליזציה עם ישראל מחזיר לעצמו את השליטה במלחמה נגד סגנו. רועי קייס, אנחנו אליך בעניין הזה, והוא עושה את זה גם בזכות נשק שאיראן מספקת לו, וישראל רואה את זה. נכון, ואנחנו מדווחים הערב שבתקופה האחרונה, טלי, גוברת הדאגה בישראל מהסיוע הגדל של איראן לשליט הצבאי של סודן עבד אל פתאח אל בורהאן, שלאחרונה כוחותיו השתלטו על הבירה חרטום לראשונה מידי כוחות ההתערבות המהירה של סגנו המורד מוחמד דקלו, התפתחות משמעותית מאוד. נזכיר שלפני פחות מ5 שנים סודן של אל בורהאן בלחץ אמריקאי נרמלה את היחסים עם ישראל, אבל התהליך הזה נתקע בגלל המצב הפנימי בסודן, שהתגלגלה למלחמת גנרלים עקובה מדם שנמשכת כבר שנתיים. בסביבתו של אל בורהאן רק נגיד מאוד התאכזבו מישראל בשנתיים האחרונות שהיא לא נקטה עמדה ולא התייצבה לצידו אל מול סגנו המורד, שגם כן קיים יחסים עם ישראל וגם קשרים עם ישראל. אל בורהאן במצוקתו פנה לאיראנים ואפילו חידש איתם את היחסים אחרי נתק ממושך, וזה כולל גם סיוע צבאי שהוא קיבל מאיראן. סיוע, טלי, שימי לב, שגם מוזרם לאל בורהאן בסודן בימים אלה. כשמחברים את ההישגים שלו בשטח, הישגים מאוד גדולים, לסיוע האיראני הגדל, אפשר להבין מדוע המוטרדות האיראנית, המוטרדות של ישראל, כפי שאנחנו מדווחים הערב, הולכת וגדלה. רועי, תודה רבה.